הולכת. לא, יאללה, ים. יאללה. מה ים? יש לי עדיפות על ימית ועל יחס. טוב, אין מה לעשות, יחס אחד הולך. נו. ביי, יחס על ימית. תבוא ים. צאו החוצה, יש לי פה עדיפות, יש לי פה עדיפות. צאו כולם החוצה. לא, בסדר, ים נשאר עם שתי יחסים הולכים. שתי היחסים. היית יכול להתקבל לגיליון אם היית פה. לא שהיחסים ילכו. די, יאללה, די. יאללה, נו, אחד הולך. רק שתיים ילכו. אמרי, תן לי, אמרי. שתיכם לכו, נו. אמרי, תן לי. הלו. די. אמרי. יאללה. חכה, עד כאן סודה. לא, אמרי, יאללה. כן, אין מה לעשות, אחד הולך, נו, לא זן את המוח. יאללה. טוב, נו, יאללה. וואי. אורן, אני אמרתי לך על זה. אין יאללה, כוח לזה, תלכי, אין כוח אתה לזה. אתה לא ימין. נכנס יאללה, ביי, לשלום, פרצתי. מה יש לך, מה זה? אתה לא ימין. נכנס יאללה, ביי, לשלום, פרצתי. מה יש לך, מה אני אתה פורק. גנוב? רף, אתה לא פורק, יאללה, אתה אני פורק. יחס, לכו יאללה, פה. אחד, שלוש, ארבעה. לא, אתה לא נכנס. לא. יחסים. אמרי, נו. מה זה? שלוש. נו. אני מדבר אליך, די. אבל אמרי, אל תזן לי את השכל. מה? אחת. נו, אחי, לך, יש כאלה, אתה לא מבין? לא, נראה לך שאורן ילך. אורן, מה יש לך? אחי, אתם שתיכם צריכים ללכת, אתם יאללה. שתיכם לא, צריכים אנחנו מה ללכת. התגים של שתיכם? אנחנו לא. מה הטאג שלך, גבר? תציגו לי תגים. יאללה, רפה. קח. עושים אני... טוב, בפעל. זה לא שם, זה לא שם. בית. זה כן הבית, הנה בית. שהיחסים ירדו מהקשר. אם היחסים נכנסים, זה הבית אחד. חכה, רבה. אתה לא ימינה, לך ימינה. אני SMG, אני SMG, ללכת קדמית. אני הולך ימין, אני הולך ישר. מת. אבל למה אתם פה? יאללה, ביי. יאללה, זהו, נפל, יאללה. זהו. יאללה, בואו. בואו לקק.